שירה בחברת יא, סרטון ראשון. למה לא עשו? יושב לו, חושב לו, נראה לו, ומה לו? יושב לו, חושב לו, נראה לו, ומה לו? אשרי אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי אשרי מי אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי אשרי מי אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי מי אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. אשרי מי שגדול בתורה ותלמודו בתורה. על אפיקי מים כן נפשי תהרוג, אלכו אלוקים. על אפיקי מים כן נפשי תהרוג, אלכו אלוקים. תמו נפשי לאלוקים, תמו נפשי לאלוקים לאל חי. מתי יבוא, מתי יבוא ויראי, מתי יבוא ויראי פני האלוקים. הייתה דמעתי לחם יומם ולילה, בעבור אליכו כל היום, כל היום, כל היום, כל היום. איה אלוקיכו, איה אלוקיכו, איה אלוקיכו, איה אלוקיכו, איה אלוקיכו, איה אלוקיכו. טוב לי, טוב לי, תועתיכו. מאלפי זהב וכסף, טוב לי, טוב לי, תורתיכו. מאלפי זהב וכסף, טוב לי, טוב לי, תורתיכו.
מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי תורת פיחו, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי תורת פיחו, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי תורת פיחו, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי תורת פיחו, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף, טוב לי טוב לי תורת פיחו, מאלפי זהב הכסף. אל תירא מפחד כי טוב ומישועת רשעים כי תבוא, אל תירא מפחד כי טוב ומישועת רשעים כי תבוא, אל תירא מפחד כי טוב ומישועת רשעים כי תבוא, עוצו עצה ותופר דברו דבר ולא יקום, כי עמנואל, כי עמנואל, כי עמנואל, כי עמנואל. אני זוכר מהתפילה שהיה את הקטע הזה מהבית ספר או משהו כזה, ועד אז אני הוא, ועד אז אני אחמול, ועד אז אני הוא, ועד אז אני אחמול, אני עשיתי ואני אשא, אני אשא ואמלט. זה תוספת שאני כתבתי, אני עשיתי ואני אשא, אני אשא ואמלט. אל תירא מפחד כי טוב ומישועת
ראשון כי תבוא אל תירום מפחד כי טוב ומישועת רשועים כי תבוא וצאו עצה ותופה דבו דבר ולא יקום כי עמנואל כי עמנואל כי עמנואל כי עמנואל ועד אז אנו ועד אז אני אחמול ועד אז אני ועד אז אני אחמול אני עשיתי ואני אשא אני אשא ועמלק אני עשיתי ואני אשא אני אשא ועמלק שמח לשתף שירה שאני מאוד אוהב לשיר לרוב את הניגונים האלה המוכרים לי ואהובים עליי ובפרק הבא אני אכתוב לי מה אני ארצה לשיר למען שיתוף ולמען חיות ואנושיות שמח לשתף ממני יוסי אלף